שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת וישב. ופרשתנו, כאשר האחים של יוסף החליטו שיוסף נוהג שלא כשורה, הם כינסו בית דין וצירפו את הקדוש ברוך הוא איתם והחליטו יחד שיוסף הוא בן מוות. בתחילה הם שקלו להרוג אותו, לאחר מכן הם מכרו אותו לישמעאלים, שמכרו אותו למדיינים, שמכרו אותו לסוחרים, שמכרו אותו למצרים, לפוטיפר סריס פרעה שר הטבחים. לאחר מכן האחים חזרו לבית והראו לאביהם כתונת של יוסף כאשר התבולה בדם של שעיר עזים, דם הדומה לדם האדם, ואמרו לו, הקרנה, הכתונת בנך היא אם לא. יעקב אבינו הזדעזע ומאז התאבל על בנו שנים רבות. כאשר הם כינסו את בית הדין, החליטו האחים להשביע זה את זה, שאף אחד לא מגלה לאביהם יעקב שעוד יוסף חי. מה המטרה של השבועה הזו? הייתה להם טעות לפי דברי רבותינו הקדושים, והם לא פסקו נכון את הדין, והכל היה בכדי לגרום לעם ישראל לרדת למצרים בשנות הרעב. אבל למה להישבע? למה לעשות את הדבר החמור הזה כל כך? אמרו האחים לעצמם, אם יש לנו מטרה וצריכים להשיג אותה, אם לא ננעל אותה על ידי שבועה, אנחנו יכולים להסתבך. כל אדם אמור מדי פעם לנעול את עצמו על מטרה, כי שם נמצאת ההצלחה. כאשר אתה נעול על המטרה ולא משאיר לעצמך דרך חזרה, שם אתה מנצח. במלחמה בין היוונים לרומאים, אחד מהצדדים הגיע עם אוניות ושרף אותם בתוך חוף האויב. ואז הוא אמר לחיילים שלו, אין לנו להיכן לחזור, או שמנצחים או שמתים, ושם תמונה הצלחה. היום, יום פטירתו של הגאון הגדול, רבי שלום שבדרון זכר צדיק הקדוש לברכה. אחד מהדברים שאני אישית למדתי ממנו, היא איך לקום בבוקר. הרב היה חולה, עייף, מותש, לא יכל להתעורר. באו ולחשו באוזנו שכבר מגיע סוף זמן קריאת שמע, וחייבים לקום הרגע. הוא הניף את שתי רגליו באוויר, הניח אותם על גבי הקרקע ונעמד מיד לאחריהן. שיטה של לקום בלי ברירות, לא להשאיר אופציה אחרת. זרוק את הרגליים לרצפה ואז אתה קם. זה נכון בקימה, זה נכון בהליכה, וזה נכון בכל מהלך החיים שלנו. מסמנים את המטרה, מזנקים אליה ולא משאירים אופציה אחרת. זהו סוד ההצלחה. ברכת שבת שלום וברך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.